היום אני אתן לכם טיפ קטן, אני בעצם אענה על שאלה ששאלו אותי לגבי גיליון אקסל, גוגל שיטס, באפליקציית גוגל דרייב. וזאת הייתה השאלה. כשנכנסים לאפליקציית גוגל דרייב ויוצרים גיליון אקסל, גוגל שיטס חדש, וכמו שאתם רואים, כיוון התצוגה הוא משמאל לימין. המספרים מופיעים פה בצד שמאל. השאלה הייתה איך לשנות את זה. מה שצריך לעשות זה לעבור כאן למטה, איפה שכתוב גיליון 1, וללחוץ על החץ הקטן. ואז גוללים קצת כלפי מטה, עד שמגיעים לאופציה הזאת, מימין לשמאל. אז פשוט ללחוץ כאן ולהפעיל. תגיעו למצב הזה שזה פעיל. אם נסתכל עוד פעם על הגיליון שלנו, נוכל לראות שהתצוגה באמת השתנתה. המספרים עברו לצד ימין. אבל בעמודות למעלה, אנחנו עוד לא רואים את העמודה הראשונה. אנחנו לא רואים כאן את עמודה A. אנחנו רואים רק את העמודות האחרונות. את X, Y, Z. אז מה שצריך לעשות זה פשוט לעשות עם האצבע ויש לצד שמאל. על העמודות, עד שתגיעו למצב הזה. שיש לנו את המספרים בצד ימין, ואת העמודות בצורה תקינה, כמו שצריך, מהעמודה הראשונה, מעמודה A. והכל מופיע לנו מימין לשמאל. מקווה שזה יעזור לכם. אם אהבתם, אתם מוזמנים לעשות לייק. כמו תמיד, תודה על הצפייה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.